מקרו-אקונים בסין, היום אני... מקרו-אקונים בסין, יש לי היום... מה קורה קונים בסין? יש לי עדכון קטן בשבילכם, אני רוצה לספר לכם שהפורום קונים בסין COIL לא פעיל יותר, במקומו יש לכם פורום FXP וגם קבוצת פייסבוק של קונים בסין, קבוצה ולא דף, ומה יהיה במקום הפורום? אז נכון לעכשיו פתחתי שם, אפשר להגיד חנות, אבל זה לא בדיוק חנות, פה בעצם אני אפרסם את כל המוצרים שיש לי מהסקירות, מאנבוקסינגים ואותם אני רוצה למכור. כמו שאתם יודעים, אני עברתי לדירה קטנה ופשוט אין לי מקום לשמור את כל הדברים האלה, לכן אני אמכור אותם כאן באתר, וברוב המקרים, ב-90% מהמקרים, אני אמכור אותם במחיר יותר נמוך ממה שהם נמכרים באינטרנט. למשל, כרגע שמתי פה את האוזניות בלודיו T2 שסיימתי לעשות עליהם סקירה, אוזניות מצוינות, נמכרות בגירבסט ב-120 שקל, ב-115 שקל, אני מוכר אותם ב-90 שקל, כולל משלוח בדואר רשום עם מספר מעקב. אם אנחנו רוצים לקנות, קודם כל זה הכתובת של האתר, קונים בסין/שופ, עשיתי את זה בכוונה שלא כל אחד ימצא את זה בגוגל, כדי שמי שיכנס לאתר הזה הוא כבר ידע מי אני, מה אני, למה אני מוכר את זה, זאת אומרת יהיה לו ככה יותר קל. ברגע שנכנסים לאתר, פה תהיה לכם רשימה של מוצרים או מוצר אחד, לא תמיד אני מוכר הרבה מוצרים, למשל עכשיו אני אמכור רק את האוזניות, ובימים הקרובים אני יעלה ראוטר של שיומי שבסופו של דבר בכלל לא השתמשתי בו, הוא בכלל חדש. גם האוזניות האלה דרך אגב אפילו פעם אחת לא יצאתי איתם החוצה. אוקיי, אם אנחנו רוצים לראות פרטים על האוזניות האלה, נכנסים. פה אנחנו רואים את התמונה שאני צילמתי, פה רואים את הפירוט, ופה יש לנו לינק לסקירה, לינק לאנבוקסינג ולינק למפרט המלא. כל המידע שאתם צריכים לגבי אוזניות, לראות את המחיר האמיתי שלהם באינטרנט, לראות את הסקירה, לראות את האנבוקסינג, הכל מופיע פה. נגיד שנכנסנו, הכל סבבה, אנחנו רוצים לקנות את האוזניות האלה, הולכים לאוסף לסל. ואני מקבל פייפל כמובן, רק פייפל, אין פה לא עברת בנקאית ואין פה, לא יודע, מזומן, רק פייפל. בדרך הזאת אתם תוכלו בקלות לקנות את המוצרים, וגם לי זה יחסוך הרבה זמן, זאת אומרת זה יחסוך כל מיני הודעות שבדרך כלל אנשים שולחים לי, אנשים בדרך כלל לא רצינים, אחי תוריד לי שקל, תוריד לי שתיים, זה יחסוך את כל המסע ומתן, פה כבר אני אשים את המחירים הסופיים, הכי סופיים שיש. ופה אנחנו לוחצים על כפתור עגלה, דרך אגב כמובן שכדי לקנות באתר צריך להירשם, הרשמה סופר סופר פשוטה, לא משהו ארוך, לוחצים על עגלה. לוחצים על עגלה ועגלה עכשיו תופיע לנו. יש לי קצת בעיות עם אינטרנט ואני מקווה שזה כן יעבוד ואני לא אצטרך לעשות סרטון חדש. טוב, אז חזרנו לאינטרנט סוף סוף ואנחנו יכולים להמשיך. אז איפה היינו? אמרתי לכם שאחרי שאנחנו לוחצים על כפתור אוסף לסל, אנחנו צריכים לגשת לסל ולבצע את התשלום. אז אחרי שהוספתי כבר את המוצר אני הולך לעגלה, לוחץ כאן על עגלה ועולה לעגלה עם המוצר שאותו הוספתי, אוזניות בלודיו T2, אני לוחץ על המשך לתשלום, בוחר באפשרות פייפל, וזהו, אחרי שאני, הנה פה אני צריך למלא כמובן את כל הפרטים, יש לי פה תשלום דרך פייפל, אני מסמן אותו, המשך לפייפל, אחרי שאני לוחץ על המשך לפייפל, הוא לוקח אותי לדף של פייפל, דף הסטנדרטי של פייפל, ואחרי שאתם מבצעים את הקנייה, המוצר הזה יורד מהמלאי, יורד מהאתר, ולא ייווצר מוצב כזה ששתי אנשים שילמו על אותו מוצר. אז המערכת הזאת בעצם עובדת ככה שהמצב הזה לא יקרה. ואם יש לכם פה בקשות מיוחדות, אני לא יודע, למשל, היום, בשבוע הקרוב אני בחול, אז תשלח לי את זה בבקשה עוד שבוע. כל מיני דברים כאלה פה, אתם יכולים לקשום את הבקשות ולשלוח לי. וזהו חברים, זה כל מה שרציתי להראות לכם. זה האתר החדש שהולך להיות. עכשיו כל המוצרים שאני הולך לקבל, לא כל המוצרים, זאת אומרת מוצרים שאני לא צריך, מוצרים שאני מהם אני רוצה להיפטר, אני אשים כאן באתר הזה, כאן תוכלו להיכנס ולקנות. וזהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, תעשו מנוי לערוץ, דרך אגב אפשר לעשות למנוי לערוץ כאן, אפשר לעשות לייק לעמוד הפייסבוק כאן, אז תודה רבה לכם, להתראות.